שלום כולם, כאן יפה איילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי. אני יודעת, החסרתי שבוע, עוברים מלא דברים שדורשים ממני הרבה מאוד זמן, אבל אני כאן חוזרת אליכם. כרגע נמצאת אצל אמא שלי בבית על הגג, מצלמת מכאן. בואו נדבר על מה שקורה בשמיים, הפעם ככה עד העשירי פחות או יותר לפברואר 2022. אז, מה יש לנו השבוע בשמיים? בואו נראה. אז אנחנו יוצאים מזמן שהוא יכול להיות מאוד מרפא, אבל הוא גם מאוד אינטנסיבי נפשית, הוא גם מאוד אינטנסיבי רגשית. זה לא זמן קל, זה זמן שהחיים מפציצים אותנו בלא מעט דברים. אבל יש משהו אחד שאנחנו חייבות לזכור, וזה את הפער האדיר בין הקושי של התקופה כרגע לבין היכולת שלנו להתמודד איתה. אנחנו מתמודדות איתה תפו חמסה בצורה מדהימה ביחד ולחוד. לעומת זאת, התקופה היא לא תקופה קלה. אז בעצם מה שהתקופה הזאת מלמדת אותנו, כמה חשוב לעבור אותה ביחד, וכמה אתן באמת עוצמתיות. כשאנחנו נכנסות לתוך פברואר, נכנסנו בירח החדש בדלי, שמדגיש את המרובע בין אורנוס לבין שבתאי. הירח הזה בדלי היה צמוד אל שבתאי. זה זמן שעוד פעם השינויים הם מהירים, החוקים כבר לא מתאימים, השיטה כבר לא מתאימה, אנחנו עדיין צריכים ללכת על פי החוקים ועל פי השיטה, מהסיבה הפשוטה שהחוקים עדיין לא השתנו, אבל המציאות כן. ואנחנו מרגישות את הפער הזה, מרגישות את הצורך בהתקדמות מצד אחד, מצד שני את המחויבות להישאר יציבות, להיענות לחוקים, להיענות לדרישות, אף על פי שהחיים משתנים. באוויר יש אנרגיה של היכרויות חדשות, של עדכון מערכות היחסים שוונוס אחראית עליהם, אלת האהבה ומערכות היחסים. קרי, מערכת היחסים שלנו עם עצמנו, ממה מורכב הערך העצמי שלנו? מערכת היחסים שלנו עם ערך חומרי, קרי כסף. איך אנחנו מושכות שפע לתוך החיים שלנו? ומערכות היחסים שלנו עם אנשים אחרים. ההשפעה הזאת יימשך לכל אורך החודש, או לפחות עד חציו, והאוויר נהיה מפוצץ באנרגיה. כאשר השמש צמודה אל שבתאי, כפי שהיא עכשיו בשמיים, זה בדרך כלל זמן של חשבון נפש, זמן כבד, זמן מדכא. זמן שבו אם אנחנו פעלנו נכון, אנחנו גם יכולות לקבל דרגה וסמכות ולעלות ברמה. אבל אם לא, אנחנו נדרשות לעבודה על מקומות שדורשים התפגרות. זה גם יכול לעלות עניין של סמכויות, אל מול אנשים אחרים. ולמרות זאת, שזה המצב בשמיים, השמיים מפוצצים באנרגיה ויהיו מפוצצים עוד יותר בהמשך. יש לנו את כוכב האנרגיה הזכרית במשושל ליופיטר המרחיב, מרס במשושל ליופיטר, אספקט שימשיך איתנו לשבוע וחצי הקרובים, לאחר מכן גם אורנוס יהיה במשולש, בוא נגיד השביעי בפברואר ככה, אורנוס במשולש למאדים. והאנרגיה הופכת להיות הרבה פחות מרוסנת, יותר מרדנית, יותר יחידנית ואינדיבידואליסטית, יותר ניסיונית. זה זמן מעולה לנסות דברים חדשים, זה הזמן בשנה שאפשר באמת לקחת, לעשות שינויים ולהכניס פעילויות חדשות לתוך החיים. אנחנו לקראת הצמדות של, דרך אגב, גם המשושה של מאדים ויופיטר וגם הצמידות המדויקת של שבתאי לשמש תתרחש ברביעי לחודש, ברביעי לפברואר. ונוס, כוכב האהבה ומערכות היחסים, ומאדים, כוכב המלחמה וההגנה והפעולה האישית, נצמדים בשמיים. כמעט בכל התרבויות לאורך כל הזמן, הם היו אוהבים ואחים הרבה פעמים, גם וגם. וכשהם נפגשים בשמיים, זה סמל למפגשם של האוהבים השמימיים. זה זמן מעולה ליהנות ממה שיש בין המינים, ולא צריך שזה יהיה בין המינים, זה יכול להיות גם בני אותו המין, אבל ליהנות מאהבה, ליהנות מחום, ליהנות מקרבה גופנית, ליהנות מהנאה בגוף הפיזי, ליהנות מחיות מחודשת.
אז מהבחינה הזאת זה מוסיף לנו עוד לאנרגיה, וזה מוסיף לנו גם שמשיות לתוך השמיים הדי כבדים האלה, ואנחנו צריכות את האנרגיה הזאת, ואנחנו צריכות את השמשיות הזאת, כי אנחנו נטענות מהן, ממש ממש נטענות מהן. המשולש בין מאדים לבין אורנוס התרחש בשמיני לחודש, וככה כשאני מסתכלת על שאר הימים, אין לי יום אחד שאני הייתי רוצה להגיד עליו משהו רע במיוחד או משהו טוב במיוחד. אבל אתם יודעות שאני כל הזמן מנסה לפשט לכם את האנרגיה. אז הנה, אני יוצאת רגע מהימים ואני אומר לכם, זה זמן של חידושים. זה זמן של התפתחות מהירה וזה זמן של לקיחת אחריות. זה זמן שיש את האנרגיה לטפס מעבר למכשולים שפעם עצרו אותנו. ושיכולה להיות לנו את החשיבה מחוץ לקופסה, שתאפשר לנו לראות את הפתרונות שפעם היו נסתרים מעינינו. עם זאת, אם יש נושאים שלא טיפלנו בהם כראוי, הם עלולים לצוף עכשיו ביתר סט, ולא מעט אגרסיות עלולות לצוף איתן. אל תיתנו לאגרסיות האלו לשלוט, אלא באמת תיקחו את השיעורים משם לניתוב של פעולה קדימה. אני רוצה להזכיר שעדיין יש 20% הנחה על קורסים איתי, יש קורס מתחילות פרונטלי שנפתח אצלי על הספה בשבוע הבא, אנחנו עדיין מחפשות מישהו שתצטרף אלינו, לקבוצה. יש קורס מתחילות, קורס מתקדמות בזום שהתחיל השבוע, וכמובן גם בקריאות יש 20% הנחה, ואת כל הפרטים יש בסוף הסרטון, ניתן ליצור איתי קשר. אני רוצה להודות לכם שאתם משתפים ומשתפות, מגיבים ומגיבות, וחושף את הסרטון הזה לעוד אנשים. קניה פיילר, שנחיה הרבה ונצגשג, להתראות.